שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד וובינר של אתר המעגל. אני חושבת שיש לנו היום משתתפים חדשים, שאולי זאת הפעם הראשונה שלהם בוובינר שלנו, אז אני רק אגיד בכמה דקות שהמעגל זה פלטפורמה שמחברת בין מומחים לבין הקהילה הישראלית ויהודית ברחבי העולם, מחוץ לישראל, במטרה להעביר לישראלים בהגירה או ברילוקיישן מידע מהימן, אמין ומקצועי. אני מרינה שפירא, למי שלא מכיר אותי, ממייסדי המיזם, ואנחנו מקיימים וובינרים במגוון תחומים, בכלכלה, משפטים וכמובן במיסוי, תחום מאוד מאוד חשוב שנוגע לכל ישראלי שעושה הגירה או רילוקיישן, ולכן חשוב לנו להביא לכם כמה שיותר ידע איכותי בנושא. שחדש כאן יש במעגל גם פורטל תעסוקה הגדול ביותר לישראלים ויהודים בחו"ל, אם אתם מחפשים עבודה, וכמובן הרבה מידע. והיום אנחנו נעסוק במיסוי נדל"ן מישראל בידי תושבי חוץ עם המרצה הנהדרת שלנו, עורכת הדין ימיתה בקרו. כבר עשתה איתנו וובינר בעבר וקיבלנו המון פידבקים חיוביים וגם חוות דעת מעולות על מי שעבד עם ימית. לפני שאני אעביר את הבמה לימית, אני רק אגיד שהוובינר הוא מוקלט, כמו שאפשר לשים לב. ההקלטה תשלח לכל מי שנרשם באימייל, בהמשך תעלה לאתר. ואני מעודדת מי שיכול ככה לפתוח מצלמה, לא חייבים, אבל זה עוזר ככה למנחה לפעמים לראות כמה פרצופים מהנהנים, ובאופן כללי יש לנו תמיד אווירה מאוד מחברת ונעימה בוובינרים, וכשרואים קצת פרצופים זה עוזר. וימית תאפשר את הזמן לשאלות לפי מה שנוח לה, אבל אתם תמיד יכולים לכתוב בצ'אט ואנחנו נענה על השאלות, ומה שלא נספיק לענות במהלך הוובינר, אל תדאגו, אנחנו לא הולכים לשום מקום, הקהילה שלנו כל הזמן משוחחת, יש קשר ישיר לימית, ויש לנו פייסבוק ווואטסאפ וכל הדברים הטובים, אז לא לדאוג, השאלות שלכם תמיד יענו. וזהו, אז without further ado, ימית, take it away. תודה רבה. שלום לכולם, בוקר טוב לכולם, צהריים טובים או ערב טוב למי שנמצא במקום אחר, ותודה רבה למרינה, תודה על ההזמנה, תודה על הכבוד. בהחלט פורום המעגל, שהוא פורום שפונים אליי המון חבר'ה שראו, שמעו, בדקו, אז הזכות שלי היא להיות פה. תודה רבה מרינה. קצת על עצמי, לפני שנתחיל. אני ימיתה בקרו, עורכת דין למיסים. אני עוסקת בתחום המיסים מעל 20 שנה. התחלתי את דרכי במשרד רואי חשבון מאוד גדול, ב-PwC, אחד הגדולים מהביג פור בעולם. עבדתי שם במחלקת המיסים במשך 7 שנים. עסקתי בכל עולם המיסוי הישראלי, הבינלאומי, יחידים וכולי. לאחר מכן המשכתי את דרכי בעולם המשפט, למשרדי עורכי דין למיסים, ומשם ראיתי את הצד השני של המיסוי. אני חושבת שגיליתי עולם חדש, עולם המיסים מהצד המשפטי, הוא לא עולם המיסים מהצד החשבונאי, זה עולם אחר לגמרי. ומשם לפרקטיקה עצמאית. היום המשרד שלי למעשה ממוקד ישראלים לתושבי חוץ, או ישראלים שמגיעים לישראל. כל הקו החוצה ופנימה מישראל, אלה הם לקוחות המשרד למעשה. אני חושבת שזה התפתח בצורה אבולוציונלית החל מהקורונה, התגבר מאוד במלחמת חרבות ברזל, ולמעשה מרבית הצוות של המשרד ואני עוסקים כל היום בתושבות מס, עולם תושבות המס, החל ממנתקי תושבות, עסקאות נדל"ן, היבטים של בנקים, כל הצמתים שבטח כל אחד ואחד מכם מכיר ויודע. אני למעשה נמצאת שם. בנקים בעולם, אני חושבת שבנקים הפך להיות פרקטיקה בפני עצמה. אני בכוונה שמה דגש על בנקים, כי בנקים ונדל"ן ועסקאות נדל"ן הולכים ביחד. יש לי היכרות, אני חושבת, עם מרבית הבנקים הגדולים בעולם, עם מחלקות הציות, הקומפליינס, וכל עסקה וכל פעולה שלמעשה מעורב בבנק, אנחנו חייבים להיות זהירים ולדעת להעביר את הכסף ליד, כי בלי העברת הכסף ליד עסקה לא תתבצע ולא נוכל להתקדם. אז עכשיו ככה בחרתי להתייחס בסוגיה שהרבה פונים אליי לגביה, המון שאלות בנושא של מיסוי נדל"ן בידי תושבי חוץ. מה אני עושה? אני עכשיו ביצעתי ניתוק תושבות מס, אני כבר לא נמצא בישראל, מה זה אומר? מה לגבי דירת המגורים היחידה שלי?
איך אנחנו מתייחסים להכנסות שלנו, הכנסות משכירות, הכנסות משבח, שאלות שאני חושבת שכולם יפות, כולם נכונות, וגם תאונות מס לצערי הרב, תאונות שניתן היה למנוע, תאונות שאנחנו לאחר מכן מטפלים בהן, ודיוני שומה שהם לא רק נחלתו של פקיד השומה, אלא גם הפכו להיות נחלתו של פקיד מיסוי מקרקעין. אז נתחיל, נעבור ככה בנושאים שאני חושבת סדר ההצגה הוא יותר ממרבית הפניות אליי, נתתי דגש למרבית הפניות אליי, מרבית השאלות שראיתי אותן כנחוצות פה להעביר בידע, לכאלו שפחות, שבאמת הפרקטיקה מספיק לדעת. אז על מה נדבר? עסקאות נדל"ן עם תושב חוץ, השלכות על שינוי המעמד מתושב ישראל לתושב חוץ וסוגיות בדיווח, מס רכישה לתושב חוץ, סוגיה כואבת, מס שבח לתושב חוץ, כנ"ל, אתגרים בעסקאות עם תושב חוץ, מיסוי יחיד מהכנסות שכר דירה בישראל, מסלול פטור ממס, מסלול של 10% מס, וכמובן מה קורה אם לא זה ולא זה. עסקאות נדל"ן עם תושב חוץ. שיטת המס בישראל דומה למרבית שיטות המס בעולם, היא שיטת מס פרסונלית שאומרת היכן שהיחיד נמצא בכל מקום בעולם באשר הוא חייב דין וחשבון למדינת התושבות שלו על כל הנכסים וכל ההתחייבויות שלו וכל ההכנסות שלו מכל מקום בעולם באשר אין. זה הבסיס. חייבים לזכור את הבסיס הזה, מאחר והוא משפיע לנו על ההמשך. חייבת להיות היררכיה מדויקת, אפילו שהדברים נשמעים לפעמים אותו דבר, אבל תמיד אני מוצאת חוליה בהיררכיה שחסרה. ניתוק תושבות המס למעשה מנתק את חובת הדיווח הפרסונלית לרשות המיסים בישראל. כל מי שעלה על המטוס ולא ביצע הליך מוסדר של ניתוק תושבות המס שלו, הוא למעשה עדיין חייב דין וחשבון לישראל על כל ההכנסות שלו מכל מקור בעולם באשר הם. משנת 2016 בוצע שינוי חקיקה בישראל שמחייב את מי שניתק תושבות המס שלו בישראל להגיש דיווח לרשות המיסים בישראל, והדבר משליך לנו גם על עסקאות הנדל"ן, תכף נראה את ההצלבות שלהם. ניתוק חובת הדיווח חל רק ביחס לנכסים והכנסות שמקורן מחוץ לישראל, זאת אומרת גם אם ניתקתם את תושבות המס שלכם ונשארו לכם נכסי נדל"ן בישראל, כל מה שקשור אליהם חייב בדיווח למס הכנסה ואו למיסוי מקרקעין, ולפעמים גם לשניהם. הכל כמובן כפוף לקבלת עמדת היחיד בידי פקיד המס, כי אכן ניתק את תושבות המס שלו מישראל. זהירות להימנע מתושבות המס, אני חוזרת ומדגישה על זה שוב, ניתוק תושבות מס היא שאלה משפטית ולא שאלה חשבונאית, בעלת השלכות רוחב על כלל נכסיו של היחיד, וכשאנחנו עוסקים במקרקעין ושם אנחנו רואים את מרבית תאונות המס, תאונות המס הן כבר לא שאלה של 20, 30, 60 אלף ש"ח, היא שאלה של מאות אלפי שקלים. שינוי מעמד מתושב ישראל לתושב חוץ. נגעתי פה בכמה נקודות שיש כוח של הרגל, אני אמנם עזבתי את המדינה, אבל אני לא תמיד מבינים שכבר לא זכאים לזכויות האלה יותר. אז מרגע שינוי המעמד אין לנו נקודות זיכוי, למעט חצי נקודת זיכוי לאישה, שזה גם לאישה שהיא במעמד תושב חוץ ניתן לקבל, מאבדים את הטבת המס מדירת מגורים יחידה, הן במכירה והן ברכישה. שינוי המעמד אינו רוחבי, הן במס הכנסה והן במיסוי מקרקעין, ואני כאן רוצה לגעת בטופס ההצהרה למס הכנסה על מכירת זכות במקרקעין. צריך להצהיר ולהתייחס לתושבות המס גם למיסוי מקרקעין. אוקיי, נתקדם. דיווח על תושבות המס במכירת נכס מקרקעין. כשאנחנו מוכרים דירה בישראל, או כל נכס מקרקעין כזה או אחר בישראל, זה יכול להיות דירה, זה יכול להיות מגרש, זה יכול להיות זכויות בנייה, זה יכול להיות אופציות במקרקעין, זה יכול להיות הכל. המוכר או רוכש הנכס נדרש להגיש דיווח על המכירה, למעשה הם קוראים לזה על העסקה, העסקה בזכויות המקרקעין, באמצעות עורך הדין המטפל בעסקה. הדיווח מוגש על גבי טופס 7000, 7000ב או 7002. בתוך הטופס, טופס דיווח מאוד ארוך שכולל את כל הפרטים על הנכס וכל הדיווח שלהם, יש איזשהו חלק בהצהרה שמתייחס לתושבות המוכר.
שם המוכר נדרש להצהיר אני מאשר כי אני תושב ישראל כהגדרתו בסעיף 1 לפקודת מס הכנסה. והנה שוב פעם אנחנו חוזרים לניתוק התושבות, הצלבה ראשונה. עכשיו פה במסגרת הדיווח למיסוי מקרקעין הם לא מסתפקים בזה, אלא הם מבקשים שתבהיר שאותו יחיד שמכר את הנכס גם עומד בתנאים הבאים: בשנת המס הוא מכר את הדירה, הוא לא נמצא בשנת הסתגלות. שנת הסתגלות מתייחסת לעולים חדשים או לתושבים חוזרים. בשנת המס אני אשהה בישראל מעל 183 ימים, זאת אומרת אם אתה רוצה לקבל הטבות מס כתושב ישראל אתה חייב להצהיר שאתה נוכח כאן מספיק. בשנת מכירת הדירה מרכז החיים שלי היה בישראל, אם הוא לא היה בישראל אתה לא זכאי להטבות, למרות שאתם תושבי חוץ. אני מקריאה את זה בגלל שלא מעט חוזרים אליי בגלל מקבלים ריג'קטים, הם מבצעים את העסקת המקרקעין, העורך הדין שמבצע את העסקה, עורך דין שעושה עסקה חוזית נהדרת בין הצדדים, אבל לא תמיד הלקוחות מספרים לו אנחנו כבר לא תושבי ישראל יותר, או שאומרים לו אנחנו כבר לא תושבי ישראל וניתקנו תושבות, אבל למעשה הם לא ביצעו הליך מוסדר, הם בסך הכל נתנו הודעה לביטוח לאומי, לא ניתקו כמו שצריך במס הכנסה, או שהם אומרים ניתקנו אבל עשו איזשהו ניתוק שהוא לא הרמטי ולא סגור, ואז הם מגיעים להצהרה הזאת, וההצהרה הזאת העורך דין כן מבין, לא מבין, יש תושבות, אין תושבות, וההצהרה הזאת כובלת אותם למצגים שמקנים להם הטבות במס, ומפה אנחנו נכנסים להסתבכות עם רשות המיסים, לדיווחים כוזבים, וצריך להיזהר מהמוקש הזה. דיווח נוסף קיים גם ברכישת נכס מקרקעין, שבו מבקשים בשנת הרכישה, זאת אומרת הדיווח, ההצהרה כמעט זהה, לא אותו דבר, אבל בשנת הרכישה לא אטען בדיווח לרשות המיסים שהינני תושב חוץ. למה בחרתי דווקא להתמקד על החלק הזה ולהראות לכם את כל ההיררכיה ולהסביר לכם דברים שתגידו לי חלקכם אנחנו כבר יודעים, אנחנו כבר לא יודעים. אז פה יש לנו לא מעט מוקשים. קורה לי שזוגות מתקשרים אליי אחרי שניתקו בחודש מרץ, למעשה אמרו לי אנחנו בחודש מרץ עלינו למטוס, ניתקנו, אבל לפני שניתקנו אנחנו מכרנו את הדירה שלנו, או שאנחנו ביצענו רכישה של הדירה. עכשיו לדוגמה אלה שביצעו רכישה של נכס מקרקעין אמרו אנחנו ננצל את ההטבות המס מדירת מגורים יחידה, ננצל את ההטבות כל עוד לא עזבנו, אנחנו תושבי ישראל במעמד הרכישה. אז הם נתקלים בחסם, כי בהצהרה שלהם הם צריכים להצהיר שבשנת רכישת הדירה הם לא יטענו שהם תושבי חוץ. אז מה הם עשו? רכשו, קיבלו את הפטור, עשו כסף בחול, עברו לכל מיני מקלטי מס, יש גם כאלה שמקלטי מס לא, אני לא אנקוב בשמות של מדינות, יש תכנוני מס עצומים, עשו כסף, הודיעו לרשות המיסים בישראל אנחנו ניתקנו את התושבות שלנו בראשון למרץ, אבל למעשה הם רכשו נכס בהטבה, ומהראשון למרץ אנחנו לא חייבים שום דבר לרשות המיסים בישראל, זאת אומרת כל הכספים שעשינו לאחר מכן אנחנו לא חייבים עליהם בדיווח בישראל. אז פה בא מיסוי מקרקעין ומס הכנסה בשיתוף פעולה יפה, והם אומרים רגע אתה צריך לקבל החלטה, ההחלטה שלך היא על כל שנת המס, כל עוד אתה מבקש ממני הטבה שאתה תושב ישראל ואתה לא תושב ישראל אז אתה גם לא תקבל את ההטבה, והסכומים במס רכישה ובמס שבח הם כבר סכומים משמעותיים, מעבר לזה שאנחנו יכולים למצוא את עצמנו בבעיה מול רשות המיסים בכל מה שקשור לדיווחים כוזבים, דיווחים לא נכונים, לא מדויקים וכו' וכו', לא היינו רוצים להיכנס לשאלה הזאת, ובנוסף לכל זה דיווחים לא נכונים לרשויות המס בישראל גם בנושא של התושבות מעמידים את העסקה כולה בסכנה. זו חשיפה שאני חושבת הכי גדולה, כי פיצוי מוסכם בעסקה לרוב זה בערך 10-15% מעסקה, עסקאות בממוצע 1.5 מיליון צפונה 6-7 מיליון, אני שומעת פה מספרים שהעסקה יכולה להיות בסכנה. אז כל הסוגיה של עסקאות נדל"ן עם תושבי חוץ היא סוגיה שצריך להקיף אותה, החל במיסוי, קלה בדיווחים, ממשיך בבנקים, בביצוע של העסקה, ולראות איך העסקה מתבצעת. היא עסקה הרבה יותר מורכבת, הרבה יותר סבוכה. מה המשמעות? המשמעות הוא שינוי מעמד, איבוד הקלות ממס רכישה מהרגע שאני הופך לתושב חוץ. המשמעות פה
היא גדולה. זאת אומרת, אני קודם כל אתן לכם את המדרגות מס המלאות. מדרגת המס המלאה היא 8% מהשקל הראשון על כל חלק שווי של עד 6,055,069 ש"ח. זאת אומרת, זו המדרגה הראשונה. כל נכס שרכשתי ושאלת התושבות שלי כן או לא, אני בחשיפה של 8% מהשקל הראשון. המדרגה השנייה היא 10% מעל 6,055,070 ש"ח. זאת אומרת שתושב חוץ אשר ניתק את התושבות שלו מישראל לשלם מס רכישה בשיעור המיועד למשקיעים. עכשיו באופן כללי יש גם כאלה שניתקו את התושבות שלהם וירצו לשלם, ירצו לרכוש נכסים בישראל בלי קשר לשאלה, אתם אומרים אנחנו נצהיר נכון, נצהיר שאנחנו תושבי חוץ, המצגים שלנו טובים, קיבלנו ייעוץ, עשינו ניתוק מוסדר, כל אלה מתקיימים, שזה מצוין. עדיין ההמלצה שלי היא לבצע למעקב אחר שינויי החקיקה בישראל, בגלל ששינויי החקיקה בישראל יכולים פתאום להחליט שרוצים להעיר את שוק הנדל"ן ולתת הטבות למשקיעים. עשו את זה יותר מפעם אחת, יותר מפעמיים, ואותם הטבות למשקיעים עוררו את שוק הדיור ואפשרו שיעורי מס מופחתים. לגבי מחירה, קפץ לי, הקלות ממס רכישה, אובדן הפטור ממס רכישה בגין דירת מגורים יחידה, הנה אלה המדרגות למי שהוא תושב ישראל. על שווי הרכישה של מ-0 עד 1,978,745 ש"ח, תושב ישראל ישלם 0 שקל מס, תושב חוץ 8%. אחר כך ממשיך מדרגה שנייה 3.5%, 5, תושב ישראל ישלם 8% מ-6,055,070, שימו לב, ולא מהשקל הראשון כמו תושב חוץ. 10% אותו דבר, מ-20 מיליון במקום 6,055,070. אז המשמעות פה היא עצומה. הקלות במס רכישה לתושב ישראל לראשונה או תושב חוזר ותיק, אני תכף אגיע למס שבח, אני רואה כבר את השאלות שקופצות. תושב ישראל לראשונה הוא תושב ישראל מבטן ולידה, זאת אומרת מי שמעולם לא היה תושב ישראל. הוא ותושב חוזר ותיק, שתושב חוזר ותיק הוא מי שהיה במשך 10 שנים רצופות לפחות תושב חוץ, ועוד הפעם השאלה ממתי נמנים 10 שנים היא שאלה שתמיד יש איתה דיון בפקיד השומה, כי הם לא ממהרים לתת את הפטור לתושבים חוזרים. אז תושב ישראל לראשונה ותושב חוזר ותיק הם זכאים להטבות במס רכישה. ההטבה במס רכישה אומרת שבתוך 2 מיום רכישת הדירה, אם אחד מהם הפך להיות תושב ישראל, הם זכאים לשיעורי המס המופחתים. זאת אומרת, מי שמתכנן עלייה לישראל ועונה על אחד הקריטריונים האלה, והוא מתכנן להגיע לישראל בתוך 2, יכול ליהנות משיעורי המס של מדירת מגורים יחידה. עכשיו, ההטבה מתייחסת לדירת המגורים היחידה של הרוכש בישראל, כאשר במניין הנכסים לא נכללים נכסים שהם מחוץ לישראל. זאת אומרת, לדוגמה, יחיד תושב קנדה עזב בשנת 2005 ומבקש לעלות בשנת 2026. יש לו דירת מגורים בקנדה והוא לא מתכוון למכור אותה, ודירת מגורים בקפריסין ובבולגריה. מס הרכישה שהוא קנה דירה בראשון לראשון 2025 ב1,800,000, שילם 8% מס מהשקל הראשון, 144,000 ש"ח. ביום הראשון לראשון 2026 הוא מבצע עלייה לישראל ומקבל תעודת עולה. הוא יהיה זכאי להחזר מס רכישה בסך 144,000 ש"ח בתוספת הפרשי הצמדה וריבית עד קבלת הכסף. אלה הליכים שהם לא אוטומטיים, הם הליכים שמבוצעים על ידי מומחי מס, צריך לדעת לעשות אותם, צריך לדעת לבצע את הפנייה לרשות המיסים, וצריך גם לקבל פה איזושהי הדרכה ולראות שאנחנו לא נופלים פה איפשהו עם איזושהי חוליה בשרשרת. שבח מקרקעין, גם פה הוראות סעיף 6 לחוק מיסוי מקרקעין קובעים כי במכירת זכות במקרקעין אשר הסתיימה ברווח, ישלם היחיד מס רווח הון, וזה לא משנה אם הוא תושב ישראל או תושב חוץ. מס השבח יוטל על רווח. לעומת זאת, סעיף 49א לחוק מיסוי מקרקעין מסדיר את הפטור ממס שבח לדירת מגורים מזכה,
שלמעשה דירת מגורים מזכה לרוב מתייחסת לדירת מגורים יחידה, ושם יש גם התייחסות לתושב חוץ עם קריטריונים ספציפיים איך וכיצד יקבל תושב החוץ את הפטור ממס השבח בישראל. תושב ישראל ותושב חוץ שאין לו דירת מגורים במדינה שבה התושב, המוכר את כל הזכויות במקרקעין שיש לו בדירת המגורים המזכה, שלגביה נתקיימו התנאים האמורים בפרק זה, יהיה זכאי לפי בקשתו שתוגש במועד ההצהרה לפי סעיף 73, זאת אומרת לא ניתן לבצע את ההגשה רטרואקטיבית, צריך לבצע את ההגשה במועד שבו התבצעה העסקה ובמועדים הקבועים בדין לבצע את הדיווח על העסקה, וכל עוד אין לו דירת מגורים במדינת המושב והוא המציא אישור משלטונות המס במדינה שבה הוא גר כי אין לו דירת מגורים במדינה בה הוא תושב, וזה קריטריון שכולם מתקשים לעמוד בו כי לא לכל מדינה יש את האישורים האלה, הוא יהיה זכאי להטבת המס של דירת מגורים מזכה ולפטור ממס בהתאם לכללים הקבועים בחוק. זאת אומרת, להשוות את התנאים שלו עם תנאים של תושב ישראל. מדובר בהוראת חוק שכוללת בתוכה תנאים מצטברים לא פשוטים, תנאים שצריך לעמוד על כל אחד ואחד מהם, ולא כולם יודעים ליישם אותם, ולא כולם יודעים איך ומה אני צריך לעשות כדי לעמוד בתנאים, ואיך להגיש את הבקשה למיסוי מקרקעין. לא מדובר במסלול ירוק, לא מדובר בבקשה סטנדרטית, מדובר בבקשה חריגה שנבדקת. אז גם אותה צריך לדעת איך להגיש, מה יהיה כתוב, איך יהיה כתוב, מה לצרף, מה לא לצרף, מה עושים עם הרשות הזו, מה עושים עם הרשות הזו, יש הוראות ביצוע, יש חוזרים. ברגע שיש עסקה לתושב חוץ בישראל, מומלץ להיוועץ עם מומחה מס. הוא יכול להקל משמעותית גם על התהליך, גם על היישום וגם על הסכום הסופי. הפטור לתושב חוץ, כמו שאמרנו, דורש תנאי מקדים אינו מחזיק בדירת מגורים במדינת התושבות שלו. גם פה התנאי הזה הוא תנאי שצריך לבדוק אותו. אינו מחזיק בדירת מגורים במדינת התושבות שלו לפי הדין הישראלי. צריך לבדוק מה זה אומר. אני לא אכנס לפה לחלק הזה כי יש פה לא מעט סוגיות ושאלות שצריך לבדוק אותן לפי הדין הישראלי. לתנאי זה מתווספים תנאים נלווים מצטברים. יש לשים לב כי עורך הדין המבצע את העסקה יודע להתמודד עם תושבי חוץ, שכן דיווחי מיסים ותשלומי מיסים הם תנאי לסיום העסקה ברישום בהתאם לסעיף 16 לחוק מיסוי מקרקעין. תאונות מס נפוצות, זה לצערי תאונות כואבות. רכישת דירת מגורים במדינת המושב בטרם נמכרה דירת המגורים בישראל. אם עשיתם את זה תפנו מיד לייעוץ. נוודים דיגיטליים, גם אם אני רוצה ליישם את החוק בעניינם, זאת אומרת את ההטבה, אנחנו בבעיה כי אין להם מקום מושב, הם נדים ממדינה למדינה. איזה אישור הם יביאו? שלטונות מס של איזה מדינה שאין להם דירת מגורים? יש פה שאלה לא פשוטה. עמדה חלשה בהוכחת ניתוק תושבות המס גם פה מפריעה לנו. זאת אומרת, יכול להיות שהיחיד הגיש איזושהי עמדה, כמו שאמרתי, מילא את הטופס 1348 לבד, לא בדק מה הוא ממלא, איך הוא ממלא, לא קיבלו את העמדה שלו, או כן קיבלו את העמדה שלו. עכשיו, אם לא קיבלו את העמדה שלו, הוא חייב עכשיו במס על כל הנכסים וכל ההכנסות ובדיווח מחוץ לישראל, כי לא מקבלים את העמדה אודות ניתוק התושבות. מכירת דירת מגורים מקבלן בטרם נסתיימה בנייתה, יש פה גם שאלה, יש פה גם שאלה טכנית. ראיתי לא מעט תיקים שנופלים על חלק הטכני, אי עמידה פרוצדורלית בדרישות של רשות המיסים להוכחת דירת המגורים היחידה. הפחתת מס השבח, פטור ממס שבח אין לתושב חוץ ואין לתושב ישראל, פטור מוגבל. זאת אומרת, גם אם העסקה פטורה לכאורה או יכולה להיות פטורה בחלקה, או בכלל לא. זאת אומרת, לא מעט פונים אליי ואומרים לי יש לי פטור, אני זכאי לפטור ממס שבח. זה לא עובד ככה. פטור ממס שבח קיים לתושב ישראל לדירת מגורים
יחידה. אבל לא תמיד אני צריכה את העסקה פטורה, לפעמים העסקה כולה יכולה להיות חייבת במס, ועדיין אני אמצא את הדרך להחזיר את כל המס. תכף אני אתן לכם דוגמה מתיק שטיפלנו פה במשרד. תיק מאוד יפה, אני אוהבת את הדוגמה הזאת כי זה תיק שיש בו למעשה כמעט הכל, אבל לפני שאני אגש לדוגמה, חשוב לי לציין שכל חיוב במס שבח שיש לכם, תעבירו לבדיקה. אין חיוב במס שבח שהוא סופי. עורך הדין ביצע את העסקה, עורך הדין שייך לכם חיוב במס שבח, תשלמו, כי אתם צריכים שהעסקה תסתיים ברישום, אבל זה לא אומר שזה המס הסופי. גם אם שילמתם את השומה, או שהוא יגיד לכם, אוקיי, אפשר להקפיא, אפשר לטפל, זה גם בסדר, אולי לא תמיד חייב לשלם, הולכים אחריו, אחרי מה שהוא אומר בעניין הזה, ואחרי הבדיקות של מומחי המיסים, אבל זה לא המס הסופי. כדי להגיע למס הסופי, אנחנו צריכים לעבור מספר משוכות. וכאן יש מרווח ענק של מיסים שניתן לגעת בהם, ניתן לבצע בהם אופטימיזציה, והסכומים הם מהותיים, כי בדרך כלל סכומי המס שמשלמים על המקרקעין הם בין עשרות למאות אלפי שקלים ולפעמים גם מיליוני שקלים. אז לשים לב לעניין הזה. אתן לכם דוגמה. דוגמה לתיק. אמא, בת ובן שמכרו מגרש. האם תושבת ישראל, הבן תושב ישראל, הבת תושבת חוץ. שלושתם החזיקו שליש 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 במגרש. מאחר ומדובר במגרש, מדובר בזכויות שאין עליהם פטור במיסוי מקרקעין. לא, אין לי פטור מדירת מגורים, יחידה, מזכה, לא קיים. כל העסקה חייבת במס רווח הון, בין אם זה העסקה הייתה מבוצעת בידי תושב ישראל, ובין אם העסקה הייתה מבוצעת בידי תושב חוץ. בשלב הראשון, כשהעסקה מגיעה אלינו, אנחנו בודקים את השומה עצמה, בודקים את הדיווח עצמו מול מיסוי מקרקעין. בדיווח עצמו מול מיסוי מקרקעין, מאחר וזה חוק עצום, מסועף, ניתן להגיע לתוצאות קיצוניות בגישה. אם מקבלים עמדה כזו או כזו, זה יכול להיות ממש בין 0 ל-100. חוק מיסוי מקרקעין זה לא מס הכנסה, חברים. מה שניתן לעשות שם זה לא מה שניתן לעשות במס הכנסה. אני לא אומרת שיש שם הרבה גמישות, אני אומרת שיש שם המון נקודות אחיזה ועוגנים שמומחה מס ידע לקחת, לגעת ולאחוז בהם נכון ולהפחית את המס. אז קודם כל בשלב הראשון יש הרבה עורכי דין שבאים ואומרים תביא לי את המס, אנחנו נפרוס אותו, אבל זה לא נכון. השלב הראשון בשבח, שבח זה עסקה שלמה, עסקה שדורשת טיפול. השלב הראשון הוא הפחתת המס מול מיסוי מקרקעין. אז מתחילים בבדיקת השומה, מתחילים בבדיקות ההיסטוריות, מזמינים חומרים, מאיפה שלא, מכל מקור אין לכם מושג לאן אנחנו מגיעים, בודקים את השומה. אז גם במקרה הזה, שומת מס השבח עמדה על 1,025,000 לשלושתם. ביצענו בדיקה לשומה, ראינו שניתן להפחית אותה, סך השומה הופחתה ל-780,000 ש"ח, זאת אומרת כל אחד מהיחידים עכשיו חויב ב-260,000 שקל שבח במקום 340,000 שבח. בשלב השני ביצענו את הטיפול מול פקיד השומה. מול פקיד השומה התייחסנו לנתונים אינדיבידואליים ואישיים של כל אחד מיחידי המוכר. החל מהאימא שהיא תושבת ישראל, פעלנו שם לגבי כל נתוני המס האישיים שלה, והאימא קיבלה פטור מלא והחזר של כל ה-340,000 ש"ח. לאחר מכן הגענו לבן, תושב ישראל, הוא פחות מגיל 60, לא יכולנו, שיחקנו שם והצלחנו להפחית את המס. הצלחנו להפחית אותו ל-56,000 ש"ח במקום 260. זוכרים היה 340 בהתחלה, כן? אז ה-340 ירדו ל-260, אחר כך ל-56,000 ש"ח. אבל קרה שם משהו יפה. הבן פדה כספים מקופת גמל, אותם קופת גמל שהוא פדה, בגלל שביצענו טיפול לאמא וידענו נתונים אודות האמא, הצלחנו לבצע שם הפחתת מס גם לכספים שהוא שילם מפדיון כספים של קופת גמל. הוא שילם שם 216,000 ש"ח, לקחו ל-35% מס, כולם מכירים את ה-35%, את השוט הזה. את כל ה-35% של השוט הזה הצלחנו להחזיר, והבן קיבל החזר של 500,000 שקל. שימו לב, אם הוא לא היה מגיע אלינו לטיפול, הוא היה משלם 340,000 ש"ח. במקום זה הוא קיבל 500,000 שקל החזר.
הבת שהיא תושבת חוץ, תושבת ארצות הברית, קיבלה החזר מלא לכל ה-340,000 שקל. סך הכל הם חויבו, שימו לב, אני חוזרת לנקודת ההתחלה, ב1,025,000, המיסים שהוחזרו אחרי טיפול יותר ממה שהם חייבו, 1,180,000 ש"ח, והסכום גבוה יותר כי נתתי לכם אותו פה בנתוני קרן, אבל הם קיבלו גם תוספת של ריבית והפרשי הצמדה. הריבית אצלנו היא 4%, הפרשי הצמדה מאוד גבוהים, הם קיבלו יותר מ1,180,000 שקל חזרה, אבל זה לקח יותר משנה. שימו לב, ההליכים האלה הם ארוכים, הם מורכבים, במכירה ורכישה ועסקאות נדל"ן בישראל עם תושבי חוץ, צריך לראות נכון, צריך לראות אסטרטגית, צריך להסתכל על העסקה כמו ווייז, צריך להגיע ליעד, לסיים אותה ברישום, ואת הכסף צריך לקבל גם כן חזרה, אבל צריך מיומנות, סבלנות, אורך רוח, וכך מבצעים אופטימיזציה נכונה למיסים שמשולמים בידי תושבי חוץ בישראל. כמות הכסף שהלך פה לאיבוד היא עצומה, אין תושב חוץ כמעט שהגיע אליי לבדיקה ולא מצאנו משהו, כמעט ולא קיים כזה דבר. נתקדם. אתגרי בנקים, כמו ימית, שאמרתי, יש קצת עסקה, שאלות, כן, את רוצה יש לגעת הרבה בהן שאלות. בסוף או עכשיו? לדעתי מה שנוח בסוף, לך. כן, בסוף, בסדר לדעתי גמור. בסוף, גם מרבית השאלות שאני רואה הן שאלות מאוד אינדיבידואליות ואישיות. אנחנו נראה מה ניתן לענות באופן כללי, מה שאינדיבידואלי ואישי אנחנו ננסה לסייע, אבל הנושא הזה הוא מורכב ומסועף. אבל חשוב לי להתקדם לאתגרי בנקים, כי כל מי שהולך לבצע עסקת מכר או רכישה בישראל, צריך להכיר את האתגרים האלה, כדי שהעסקה תצא לפועל. אני עובדת הרבה עם עורכי דין לנדל"ן. יש לי ממש, חושבת, כמות נכבדת של עורכי דין לנדל"ן שסובבת אותי. כל פעם שיש עסקה עם תושב חוץ, הם פונים אליי, ימית תושב חוץ, מעבירים את כל היבטי המס, את כל היבטי המס והתפעול לטיפולך, וככה אנחנו מחלקים את העסקה. מדובר פה מבחינת הלקוח שהוא תושב חוץ, הוא לא תמיד מקבל את זה ברוח טובה, כי הוא צריך לשלם עוד שכר טרחה. הוא אומר, למה אני צריך לשלם? לא אוהבים את זה, אבל מהצד השני הם לא רואים את היתרון שבזה. בסוף הם משלמים פחות. בסוף הם משלמים הרבה פחות מאשר עושים את זה רק עם עורך הדין לנדל"ן, שהוא לא מומחה מס, שהוא לא מבין בבינלאומי, הוא לא מבין בתושבי חוץ. ונסיים בזה שתושבי חוץ גם צריכים לדווח על העסקה במדינת המושב. זאת אומרת, צריך לדבר עם רואה החשבון במדינת המושב, והוא צריך להבין במיסוי, אה, במיסוי בינלאומי, צריך לבצע פה סטפ-אפ לנכסים, יש פה מעבר, יש פה מרבית המוכרים הם כאלה שהיו תושבי ישראל לשעבר, זאת אומרת לא כל מס השבח שייך למדינת ההגירה, צריך להנחות לשאול את השאלות הנכונות, וזה קצה המזלג מה שאני נותנת לכם כאן. אז החיסכון פה במיסים הוא גם במדינת ההגירה, הוא גם בישראל, הוא גם בבנקים, הוא גם באמרות, הוא גם בתפעול, וחשוב מהכל הוא בביצוע העסקה, כי לא תמיד עסקאות עם תושבי חוץ ניתן להשלים אותן, לפעמים הן נופלות, בחלק לא מבוטל מהמקרים הן נופלות. ככה דגמתי לכם כמה אתגרים. עסקת רכישה עם תושב חוץ מוגדרת מבחינת הבנקים עסקה שיש לבדוק. זאת אומרת, גם אם היום הרוכש הרוכש הוא רוכש מתושב חוץ, יש פה שאלה של הבנק גם מבחינת המשכנתא. אני נתקלת בזה לא פעם ולא פעמיים, רוצים לדעת לא מעט שאלות, גם על הרוכש, גם על הקונה, זאת אומרת ראיתי את זה משני הכיוונים. יש קשיים בהעברת כספים מחוץ לישראל לישראל, ולפעמים גם החוצה. לא תמיד מקור הכסף הישראלי הוא מקור שהוא מספיק טוב לבנק הזר, ולהפך. מנגנון העסקאות מחייב שמירת כספים בנאמנות לטובת השלמת הרישומים. עסקה במקרקעין מסתיימת בלי רישום. בלי רישום היא לא מסתיימת. עכשיו, הכספים שצריכים לשמור בנאמנות זה תמיד מנגנון שהופך להיות קשה ומורכב, מאחר בעורך הדין צריך לפתוח חשבון נאמנות, אבל הוא צריך לפתוח חשבון נאמנות לתושב חוץ. חשבון נאמנות לתושב חוץ הרבה יותר ארוך, הרבה יותר מורכב, לעתים אורך במקרה הטוב שבועיים, ממשיך חודש, והעסקה צריך לחתום אותה. אז נוצר מצב
שחותמים על העסקה לפני שיש חשבון ולפני שהכספים בישראל. לי יש מספר עורכי דין שאני עובדת איתם, והם בשום פנים ואופן לא מוכנים לחתום על עסקה עד שהכספים לא בארץ, כדי להבטיח את קיום העסקה וכדי להבטיח שלא תהיה פה הפרה, וזה הדבר הנכון לשני הצדדים. אף אחד לא היה רוצה למצוא את עצמו במצב של הפרה. מקור הכסף אמרנו עניין מהותי שלרוב עורכי דין למיסים מאשרים אותו, גם במדינת ישראל, גם במדינת ההגירה. גם בעסקאות מכר הבנק הזר מבקש מאיתנו אישורים. אלה ככה התקלות בגדול, לא תקלות אבל האתגרים. אני קצת רוצה לדבר על הכנסות שכר דירה למגורים, ואחר כך ננסה קצת לפנות זמן לשאלות, מה שנוכל לסייע בשמחה. מה שיהיה מאוד אישי אז אני אבקש שיפנו אליי בפרטי, אוקיי? לא מעט שאלות. הכנסת שכר דירה למגורים, מה אני עושה, יש לי פטור, אין לי פטור, תקרת הפטור, איך היא רלוונטית אליי, לא רלוונטית אליי, ביצעתי הגירה לקנדה והדירה שלי בישראל, אני משכיר פה, אני שוכר שם, איך אני משלם, איך אני מדווח, אני מדווח בישראל, מדווח בקנדה. שאלות בלתי פוסקות. אז אני מקווה שנצליח ככה להסביר, לייצר איזשהו סדר ולשפוך אור על הסוגיה. קודם כל נדבר על הפטור. כולם אוהבים את הפטורים. הפטורים האלה, הפטור משכר דירה למגורים הוא שמור גם לתושבי ישראל, גם לתושבי חוץ. פה מי שעזב את ישראל לא נפגע. אבל מה הוא קובע? הוא קובע בתוכו הגבלות. המסגרת הנורמטיבית מצויה בחוק מס הכנסה פטור ממס על הכנסות מהשכרת דירות למגורים. סעיף 2א לחוק לעיל קובע פטור חודשי ולא שנתי. בשנת 2025 תקרת הפטור הוקפאה והיא עומדת על 5,654 ש"ח לחודש, לא לשנה. הפטור הוא להשכרת דירת מגורים אחת או יותר, זאת אומרת אם יש לכם כמה דירות, שאגב כמה דירות זה שאלה שגם צריך לבחון אותה, האם זה מנגנון עסקי או פרטי. פה אנחנו מדברים רק על מנגנון פרטי, לא עסקי. למנגנונים עסקיים קיימים מבחנים נפרדים. פה אני יוצאת מתוך נקודת הנחה שכולנו פרטיים. אז הוא יינתן רק לדירת מגורים אחת, ויתנתן רק פטור אחד. הפטור יינתן לתא משפחתי, זאת אומרת יחיד, בן הזוג שלו וילדים עד גיל 18. יש הרבה כאלה שאומרים נתתי את הדירה שלי לבן, הוא משתמש בה אבל הוא מזכיר אותה, וגם אני יש לי דירה ואני מזכיר אותה, זה לא עובד ככה, אוקיי? הפטור מותנה בכך ששכר הדירה למגורים בלבד, זאת אומרת המשכיר אוחז במכתב מהסוחר שמאשר וחותם כי הוא לא משתמש בדירה לעסק. במקרה בו שכר הדירה עולה על תקרת הפטור, ניתן לפעול במסלול של תקרה מתואמת או מסלול של 10%, ובסוף זה מסלול הכנסות פסיביות. זאת אומרת ככל ויש לכם הכנסות משכר הדירה למגורים שעולות על תקרת הפטור, צריך לבצע פה, לפני שמבצעים אופטימיזציה, או מגישים דוח לרשות המיסים, או משלמים, צריך לבצע חישוב, איזה מסלול נכון לי, איזה מסלול הוא טוב לי. ואת המסלול הזה אני בוחר, מגיש עליו דיווח ומתקדם. מסלול התקרה המתואמת. מסלול התקרה המתואמת מתייחס לפטור. נתחיל ישר בדוגמה. שכר הדירה החודשי שלי הוא 6,500 ש"ח. תקרת הפטור עומדת על 5,654 ש"ח. זאת אומרת, ההפרש הוא 846 ש"ח. המחוקק בא ואומר, אתה לא תשלם מס על ה-846 ש"ח, אלא בגלל שעברת את תקרת הפטור ואני רוצה לעודד שאתה תגבה שכר דירה כמה שיותר נמוך, אז אני מפחית לך את תקרת הפטור. ואז מבצעים הפחתה לתקרת הפטור, לוקחים את תקרת הפטור של 5,654 ש"ח, מפחיתים ממנה את ההפרש שעליתי, שהיא 846 ש"ח, והגעתי לתקרת פטור מתואמת של 4,808 ש"ח. אותם 4,808 ש"ח, זה הסכום הפטור שלי לחודש, שימו לב, לא לשנה, לחודש. תקרת הפטור המתואמת תהיה שכר הדירה הפטור והיתרה, שזה 1,692 ש"ח,
תהיה הכנסה חייבת בשיעורי מס פסיביים, זאת אומרת הולכים לשיעור המס השולי של היחיד על 30% ומעלה. אינני יודעת האם לכל אחד מכם יש הכנסות בישראל, אין הכנסות בישראל, אבל אם יש הכנסות בישראל הולכים על שיעור המס השולי, אם זה מעל גיל 60 שיעורי המס יורדים, וזה פחות או יותר הנוסחה. בידי המשכיר קיים מסמך בחתימת ידו של הסוחר, כמו שאמרתי, שמאשר שהדירה משמשת למגורים. באותו מסלול לא ניתן לקזז הוצאות. מסלול של 10%. סעיף 122 לפקודה קובע כי היחיד זכאי לשלם על כלל הכנסותיו משכר דירה למגורים 10%, אבל 10% הם על הכל, על ה6,500 שקל כפול 12, מזה משלמים 10%, לא ניתן לקזז, לא פחת, לא הוצאות, ולא, זאת אומרת, זה סכום סופי. אבל התנאי לקבל את ההטבה ולשלם 10% הוא שישולמו דיווח על ההכנסות עד ה-31 לינואר של השנה העוקבת. זאת אומרת, אם לא ביצענו דיווח לרשות המיסים שבו רשמנו גוש, חלקה, כתובת, ממתי הדירה מוזכרת, מה שכר הדירה החודשי, מאשר שאני מחזיק בהסכם, ממש יש באתר של רשות המיסים מקוון מסלול לדיווח, אני לא יכול להיות זכאי לאותם 10%. היה ויש פה יחיד שלא עשה את זה ולא דיווח ובכל זאת היה רוצה לבחור בפטור הזה ורוצה לנסות להסדיר את הסיפור אחורה, שייצור איתי בבקשה קשר. אבל אלה התנאים. עוד עניין שחשוב לדעת, במסלולים של הפטור ושל 10%, כשהם מוכרים את הדירה, יש איזושהי התחשבנות לגבי פחת. יש פסק דין שכרגע נמצא בערעור לבית המשפט העליון, שבו רשות המיסים באה וטענה שיש להוסיף את שווי הפחת ממי שקיבל הטבות במסלולים המוטבים של 10% או של תקרת הפטור, ולהגדיל את מס השבח שהתחייב בהם תושב החוץ או תושב ישראל, לא משנה. כרגע הגישה היא שמתחשבים במס השבח, מתחשבים בפחת, זאת אומרת מגדילים את החיוב במס, עד שתתקבל החלטה אחרת בבית המשפט העליון. אני פסימית בעניין הזה, אבל אין לדעת מה יקבע. מעבר לזה, המסלול השלישי הוא מסלול שלא ציינתי אותו, כי אין מה לציין אותו, הוא המסלול הרגיל אני אקרא לו. זאת אומרת, היה ולא בחרתי בהטבות, לא בחרתי לא במסלול פטור, לא בתקרה מתואמת, לא ב10%. אני הולכת למסלול שבו אני משלמת על הכנסות פסיביות, זאת אומרת, המס השולי שלי, שזה 30% ומעלה, בגיל 60 פחות, ואני יכולה לקזז הוצאות, ומשם אני בודקת מה הרווח שלי, על הרווח אני משלמת אחוז מס שולי. לפעמים דווקא המסלול הזה של האחוז מס שולי נמצא עדיף ונכון יותר. אז לשים לב שמבצעים חישוב לשלושת המסלולים לפני שבאים וקופצים ומשלמים. שוב פעם, כל עניין מיסים, לבדוק עם מומחה מס, זה תמיד יוצא יותר זול, תמיד יותר נכון, תמיד יותר כדאי. אני חושבת שזהו, ככה ניסיתי לזכור באמת את מרבית השאלות שפונים אליי, ויש עוד המון שאלות. תודה רבה לכם על ההקשבה. אלה הפרטים שלי, אלה הפרטים של המשרד, מוזמנים ליצור קשר גם דרך אתר המעגל, באמצעות, יש לכם שם לינק ללחוץ. אני אנסה לסייע. מרינה, את רוצה להפנות אליי שאלות? בטח, יש הרבה. אז אוקיי. בואו נעשה כזה דבר. מי שרוצה אה, לשאול, פשוט לשאול בקולו, unmute ולשאול, אז מוזמנים לעשות את זה, ואז אחר כך אנחנו, מה שלא נשאל מהצ'אט, אני ככה אנטר תוך כדי, ואנחנו, אה, אני אקריא בעצם. אז אם מישהו רוצה לשאול, שוב, ממש חשוב שתשאלו שאלות לא מאוד מאוד אישיות, כי יהיה קשה לענות. אוקיי. גלי, את רוצה לשאול שאלה, או שאמרת כן, לא? אוקיי, יופי. אני לא כל כך הבנתי, אם אני מנתקת תושבות מישראל, עוברת לארצות הברית ומזכירה את הדירה היחידה שיש לי בישראל למגורים, אני צריכה לשלם מס בארצות הברית על הרווח, למה אני צריכה לשלם בכלל משהו בישראל? כל מה שדובר פה זה על המס שאני משלמת בישראל, אם אני מנתקת תושבות, למה אני בכלל משלמת מס בישראל? כאילו, נראה לי פספסתי משהו.
שאלה מעולה, שאלה מעולה. אמ, אז ככה, הדין בא וקובע לגבי מקרקעין שהולכים על המקום שבו מצויים המקרקעין. המדינה שהמקרקעין נמצאים אצלה, לה זכות המיסוי הראשונה. זאת אומרת, כל עוד יש לך מקרקעין בישראל, צריך לשלם מיסוי בישראל ולדווח בישראל גם על הכנסות משכר דירה, וזאת טעונה מאוד נפוצה שלא הזכרתי אותה, אבל היא די נפוצה אצל תושבי חוץ, שהם בטוחים שהם מדווחים במדינת התושבות ולא צריכים לדווח בישראל. אז קודם כל מדווחים בישראל, אחר כך במדינת התושבות, ומתקזזים במידה ויש אמנה או אין אמנה, תלוי בדיני המס של אותה מדינה. אני הבנתי שאלה. סליחה. לכי על זה, חנה. אוקיי, בסדר. לא, זה גלית פשוט ואז חנה. רציתי או שזה הבהרה. קשור לזה. לא, זה חנה. קשור פשוט כי אני הבנתי אם יש לך דירה רק אחת בישראל, את יכולה להשכיר אותה ואת לא צריכה לשלם על ההשכרה משהו, זה לא נכון. קודם כל, נקודת המוצא היא שהכל צריך לדווח ועל הכל צריך לשלם, אוקיי? זו נקודת המוצא. גם בישראל, אגב, יש נטייה לחשוב בישראל שאם לא ביקשו ממך דוח אז אתה פטור. אז זה לא נכון, זה הפוך. כולם חייבים בדיווח למעט הפטורים. יש תקנות שבהם אומרים אלה ואלה פטורים. אז נכון שפטרו את מרבית השכירים מהגשת דיווח, אבל גם המון שכירים נכנסו למעגל הדיווח, לאו דווקא מכוח הכנסות שלהם מעבודה, אלא דווקא מכוח קריטריונים אחרים. אז זו נקודת המוצא ככה כדי לסדר. אז הכנסות שכר דירה חייבות במס בישראל, אלא אם כן את יכולה לבחור באחד משלושת המסלולים שדיברתי עליהם, תלוי מה ההכנסה החודשית, או בפטור, או ב10%, או בשיעור מס שולי, ואחר כך תדווחי בקנדה, לא לפני. אז שאלה, אם מכירת דירה מתבצעת בתחילת השנה של, לדוגמה 2025, האם מסתכלים על ה-180 ימים האלה, לא זוכרת את המספר המדויק, לפני המכירה, כלומר 2024, או על 2025 אחרי שכבר? את מדברת על מכירה? אני מדברת על מכירת דירה, והעניין שלה צריך לשהות בישראל באותה שנה את הסכום הימים המבוקש הזה. האם מסתכלים על אחרי המכירה או עד המכירה? גם כאילו 2024. אז כן, אז בטופס הדיווח, רגע שנייה, אני אמצא את זה, אני אתחיל לך בדיוק את המשפט, בטופס הדיווח הם מבקשים שתעדכני אותם. רגע שנייה, אני רוצה להסתכל על הדיווח של המוכר. זה שבישראל מעל 183 ימים. כן. השאלה אם מסתכלים עד אותה מכירה או... אני מתחייב כי באם יחול שינוי כלשהו באחד או יותר מהתנאים לעיל בשנת המכירת הדירה, יעדכן את מנהל מס שבח באופן מיידי בדבר השינוי. זאת אומרת, אני אקריא לך את הקריטריונים, כי אני חושבת שזו שאלה מהותית מה ששאלת, בגלל זה נגעתי בחלק הזה, כי אלה הם מרבית התכנונים של ניטור תושבות. אני מוכר, אני קונה ואחר כך אני עוזב. ושם אפשר, עוד פעם, אין חקיקה שאוסרת את זה, כן? אבל מנהל מיסוי מקרקעין בגישה שלו, בתצהירים שלו, בהגשות שלו, שם את הסיפור הזה כנגד עיניו ומבקש שתצהירו את מה שתצהירו כדי לדון בעניין ולבדוק את העניין. יכול להיות שהוא יאשר, יכול להיות שהוא לא יאשר, אבל העניין הזה הוא נמצא בתוך ההצהרה. אז ככה, בשנה שבה מכרתי את הדירה אינני נמצא בשנת הסתגלות כמשמעותה בסעיף 14, זה קשור לתושבים חוזרים עולים חדשים. בשנת מכירת הדירה ישהה בישראל מעל 183 ימים, ולא יחולו עליי תקנות מס הכנסה שמתייחסים לתושבים שנשלחו לעבוד מכוח המדינה, לא אקריא את כל זה. בשנת מכירת הדירה מרכז החיים שלי הוא בישראל, שימי לב, מתייחסים פה למושג בשנת. בשנת מכירת הדירה לא פניתי ולא אפנה לרשות המיסים לקבלת החלטת מיסוי או פטור כלשהו שיגדירו את מעמדי כתושב חוץ. אחר כך פרטים על משרד השומה, ובסוף זה התחייבות שאם יחול שינוי כלשהו באחד או יותר מהתנאים לעיל בשנת המכירה, יעדכן את מנהל מס שבח באופן מיידי בדבר השינוי. הבנתי.
זה החשיפה. תודה רבה. בבקשה. יש לי גם שאלה שקשורה לשאלה של גלית, אם אפשר לשאול. בהחלט. אז אם נניח יש לנו דירה יחידה בישראל, אנחנו הגענו לקנדה, אז לפי מה שאמרת, אני אולי פספסתי, אבל מתי הכי טוב לעשות ניתוק תושבות מס? זאת אומרת, יש הבדל מאוד גדול אם עושים את זה לפני מכירה או אחרי מכירה של הדירה? השאלה שלך היא שאלה מהותית, היא שאלה שמתייחסת למועד ניתוק התושבות. אני התייחסתי לזה בוובינר הקודם שלי, שמרינה הזכירה בתחילת ההרצאה. מועד ניתוק התושבות הוא לאו דווקא בהכרח מועד העלייה למטוס. ניתוק תושבות מס היא שאלה נסיבתית, היא שאלה שמתייחסת לגבי כלל הנסיבות שרלוונטיות לגבי כל אחד מהיחידים שמנתקים תושבות. אין פה כלל אצבע לגבי השכן או החבר או הקולגה, או גם אני וגם הוא עזבנו ביחד, אין פה כללי אצבע. עכשיו, כשאני מטפלת בניתוקי תושבות מס, יש לי פרוסס מאוד מוסדר. קודם כל אני מקבלת את כל הסיפור של היחיד, לאחר שאני אוספת את כל הסיפור וכל הנתונים של היחיד, אנחנו בודקים את כלל הנכסים שלו. מה יש לו, מה אין לו, מה יהיה דין של כל נכס לפני אחרי, שולחת אותו לשאול שאלות את המומחה, המס המקומי, חלק אני עובדת איתם, חלק לא, כל אחד מה שהוא רוצה. אנחנו בודקים ובודקים חשיפות לכאן או לכאן, ובודקים גם את קיום המבחנים, אובייקטיביים וסובייקטיביים והימים, ואחר כך באים ומחליטים מהו מועד ניתוק הנכון. זאת אומרת, השאלה ששאלת אותה היא תמיד מגיעה בסוף הבדיקה ובסוף התהליך ולא בראשיתו. אז אתה צריך להתחיל ייעוץ ופרוסס מוסדר אם לא התחלת, כדי שלפעמים הטיימינג הוא קריטי לכאן או לכאן. אז מקווה שעזרתי. זאת אומרת, אני מבין שגם למי שמחזיק דירה יחידה, אין פה איזשהו כלל אצבע, נגיד ככה, מתי עדיף לנתק תושבות. לא, כולם, כולל כולם, אומנם הגירת המס, ובכלל השאלות שקשורות לעזבתי את המדינה הזו או זו, הן שאלות ששמורות לתחום המיסוי הבינלאומי. תחום המיסוי הבינלאומי פעם היה נחלתם של עשירי מדינת ישראל, עשירי העולם. היום תחום המיסוי הבינלאומי התפתח עם הגלובליזציה והפך להיות תחום של כל פרט, כמעט כל בן אדם שני שאני מכירה או שלישי, זה עזב, זה היגר, זה הלך לפה, זה הלך לשם. אני יכולה גם לראות את זה באבולוציה של התיקים של המשרד. המשרד מטפל למעשה בכל סוגיות המס, כן? ועכשיו, בגלל הגירת המס, מרבית התיקים בישראל הם ישראלים או לשעבר או תושבי חוץ או עולים, כולם על הקו. ברגע שאתה על הקו אתה שייך לתחום המיסוי הבינלאומי. כל תחום המיסוי הבינלאומי הוא לא אני שכיר אני אגיש החזר מס, לא להתייחס לזה בקלות דעת. חקיקת המס לא ביצעה את אותה אבולוציה ואותה התקדמות כמו שביצעה הגלובליזציה והעבודה הגלובלית של כל אחד ואחד מהיחידים פה בעולם. זאת אומרת, זה נכון גם לישראל, נכון גם למדינות אחרות, אבל זה ניכר בישראל כי ישראלים נוהגים לפקוד ולעבוד מבחוץ במדינות שונות, אז שם אנחנו רואים את זה הרבה. אז בהחלט כל מי שעלה למטוס והחליט לעבוד מחול ולא יודע מתי הוא יחזור, או אם יחזור, או אם להגר או כן להגר, או שהוא היגר, כולם כולל כולם חייבים לפנות לייעוץ מסודר, ובשום פנים ואופן לא לנסות לבד, לא מומלץ. מי שעושה לבד אחר כך הם חוזרים אליי וזה בכייה לדורות, זה הרבה יותר קשה. זה לא דוח לא החזר מס שהתגלה בו חיוב, זה לא, זה הרבה יותר משמעותי עם השלכות רוחב. אוקיי, אני מקווה שלא הפחדתי יותר מדי, אבל המטרה שלי היא למנוע תאונות מס. תודה רבה. שאלה, את מדברת על ניתוק תושבות מס. מה ההבדל של ניתוק תושבות מס לניתוק תושבות? הרי באופן אוטומטי אחרי מספר שנים, מי שלא עשה ניתוק יזום, באופן אוטומטי אחרי מספר שנים, יש ניתוק תושבות, הוא מקבל הודעה על ניתוק תושבות. האם זה אותו דבר כמו ניתוק תושבות מס? שאלה מעולה, שאלה מעולה, מעולה מעולה. ניתוק תושבות אין כזה דבר. הרבה אומרים יש ניתוק תושבות, אז ניתוק תושבות זה, אני כבר לא תושב ישראל, אבל זה פוגש אותי במספר רשויות.
זה פוגש אותי במשרד ההגירה, משרד הפנים, זה פוגש אותי בביטוח לאומי וזה פוגש אותי במס הכנסה. כל אחד מהרשויות האלה מתייחס בפני עצמו לקריטריונים, שאגב יכולים להיות את אותם קריטריונים בפקודת מס הכנסה, אבל עם משקל שונה לכל אחד מהקריטריונים שקשורים אליו. לדוגמה, ביטוח לאומי הוא ביטוח סוציאלי, הנטייה שלו היא לא לנתק תושבים. היום כל מי שמודיע כמעט לביטוח לאומי על הניתוק הם כבר לא מקשים, הם מנתקים, זה בגלל שיש נגדם תביעה ייצוגית, זה לא בגלל שהם הפכו להיות אדיבים, בגלל שפעם היו אומרים תחכו 5 שנים אחר כך אני אנתק אתכם, אז זה לא בגלל זה. ניתוק תושבות מס זה הליך שצריך להראות שניתקת את כל הקשרים, כל מרכז החיים, מבחן אובייקטיבי, מבחן סובייקטיבי, מבחן הימים, זה הרבה יותר מורכב, זה פשוט לא שייך לוובינר הזה, אז אני לא אחזור עליו, אבל זה הליך הרבה יותר... נתתי לך כמה לינקים, בתיה, מהוובינר הקודם שימית נגע בזה יותר. אוקיי, אני אודה לך, כי זה מאוד מוזר. ברגע שאחרי 5 שנים ניתקו אותי, קיבלתי הודעה, ניתקנו לך את התושבות, אני לא פתאום מבינה מה זה תושבות מס. אין עסקים, אין שום דבר, זה העניין. אז אני אסדר לך את זה, זה בביטוח לאומי. מס הכנסה זה לבד. עכשיו, השאלה מתי ניתקת? כי עד שנת 2016 לא הייתה חובה להגיש דיווח לפקיד השומה ולהודיע ניתקתי. משנת 2016 קיימת כזו חובה. אז אם את מלפני 2016, בואי, את יכולה ליצור איתי קשר, נעשה איזושהי בדיקה, אבל אם את אחרי, צריך לבדוק את זה. תודה רבה. בבקשה. הלכתי לך בתיה בצ'אט האישי, אם את יכולה לראות פה בתוך הזום, וכמובן את גם מוזמנת לפנות לימית ולשלוח לנו אימייל וכל זה. תודה רבה. אני חושבת שאני קצת אחזור לשאלות בצ'אט, שאני אקריא אותן ככה בגלל הזמן, קצת יותר מהר. רגע, סליחה, אוקיי, יש פה כמה שאלות שענינו. עלה פה כמה פעמים בתוך הצ'אט, וגם יש לנו פה את עופר תמיר, שהוא רואה חשבון בקנדה, שככה קצת עזר וענה על דברים שקשורים לחו"ל. מה לגבי דירה בירושה שמקבלים במהלך תושבות חוץ? אני חושבת שלא נגעת בזה, והיו פה כמה דברים שקשורים לירושות. כן, לא נגעתי בעולם הירושה בכוונה. בכוונה בגלל שזה עולם בפני עצמו. רשות המיסים גם החליטה לנקוט בפוזיציה על דעת עצמה שהיא מחמירה את התנאים לגבי תושב חוץ שמקבל דירת מגורים בירושה, ואותה החמרה של התנאים למעשה משפיעה על מס השבח של תושב החוץ. לכן כל סוגיות של ירושות ליצור קשר, כי הם פשוט שינו פה, זה לא פעם ראשונה שזה קורה, כן? אנחנו נתקלים בזה כל הזמן. אבל גם השינוי פוזיציה הזאת וההחלטות האלה הן החלטות שהן שמורות לאותו פקיד מיסוי מקרקעין. זאת אומרת, יכול להיות שהתיק נמצא במיסוי מקרקעין תל אביב, או מיסוי מקרקעין חדרה, או מיסוי מקרקעין רחובות, כל אחד מהם יכולה להיות לו גישה שונה. אז כל מקרה פה לגופו. הבנתי, אוקיי. מה לגבי תמה? תמה זה גם שאלה מורכבת, גם בכוונה לא נגעתי בה. תמה, אם רוצים למכור דירה בתוך תמה, שם מרבית השאלות, אני רוצה לבצע פה בדיקה פרטנית. אני יודעת את התשובה, אני לא רוצה לתת אותה פה בפורום, כי צריך להיזהר פה עם תמה, תשובה אחת, כל אחד יכול להסיק ממנה למקרה שלו, ואני חוששת שמה אנשים יבצעו פה טעויות. אז זה לגבי תמה. דירה מקבלן, להבדיל, לשים לב שדירה מקבלן, כל עוד היא לא הסתיימה הבנייה שלה, היא למעשה לא דירת מגורים, אז אין לה שום תורים כאלה או אחרים. אוקיי, ניב, זה עונה על השאלה שלך, נכון? ניב יונה? אני כאילו תוהה, אם נגיד שאנחנו עוברים ב-2026, אם אנחנו קונים עכשיו דירה על הנייר, זה יכול לפגוע מבחינת, היא לא תהיה מוכנה כשאנחנו נגור בארץ, כבר נגור בארצות הברית. האם זה בעיה מבחינת מס, ניתוק תושבות? במכירה אתה מתכוון או ברכישה? לא במכירה, רק ברכישה. נגיד אנחנו קונים אותה בשביל לגור בה עוד עשור. שאלה מתי אתה קונה, אם אתה קונה עכשיו בשנת 2025, ואתה תושב מס בשנת 2025, אתה למעשה רכשת
זכות במקרקעין אשר עתידה להיות דירת מגורים. זאת אומרת, רק כשהיא תהיה מוכנה, היא תהיה דירת מגורים. ואז כשהיא תהיה מוכנה, והיא תהיה דירת מגורים, אתה כבר לא תהיה תושב ישראל יותר. צריך לבצע לך בדיקה פרטנית לזה. אני לא רוצה לתת תשובות לשאלות כאלה בפורום הזה, כדי שלא, אני מפחדת מתאונות מס. אוקיי? אני מעדיפה להיות זהירה, אין לי בעיה שבפרטי אנחנו נדבר על זה, אבל לא בפורום הזה. תודה רבה. בבקשה. יופי. יש לנו פה עוד שאלה לגבי מספר דירות מושכרות, האם אפשר לבחור להן מסלולים שונים קודם כל, בדירות מספר שונות? דירות מושכרות, צריך להתחיל בשאלה המרכזית, שהאם זה הולך די עסק או לא. האם מתקיימים פה מבחנים של עסק, שזה משנה לגמרי את השאלה בכלל לגבי מסלולים. האם בכלל אותן דירות מושכרות כבר לא עונות כדי הכנסה פסיבית בידי יחיד, אלא כדי הכנסה מעסק. הכנסה מעסק לא מזכה באף אחד מהמסלולים. אבל אם אנחנו מדברים על 2-3 דירות ולא מתקיימים לגבינו מבחני העסק שצריך לבדוק אותם, אז ניתן לבחור ב10%, ואם בפטור אז פטור רק לאחת. לא, רק פטור אחד מבחינת הסכום ומבחינת הדירה. אי אפשר על כל אחת מהדירות לקבל את הפטור. הפטור הזה הוא מתייחס ליחיד ולתא משפחתי. אוקיי. יש כאן שאלה, אה, קצת, דברים קצת אישיים. בואו נראה, אילו אפשרויות קיימות לבעלי דירה יחידה? לא בטוחה שאני מבינה את זה. פליקס, אתה רוצה לשאול? כן, שומע אותי? כן. רציתי לדעת, האם יש, מעבר לתהליך הבנאלי של לפני PR, לפני מעבר ולפני לפני מעבר למעבר קבוע לקנדה, איזה אפשרות יש מלבד למכור דירה יחידה פטורה ומזכה במס שבח, ואחר כך באופן מסודר לקנות אחרת במדינת היעד? איזה עוד אפשרויות קיימות לזוגות, כדי בעצם לא להיתקל בסיטואציה של אה, מיסוי, איבוד הפטור ממס שבח? זה צריך לפעול בייעוץ, פשוט לתכנן, זה תכנון מס. זה, אין פה תשובה בנאלית. כל אחד זה לגופו, כל מקרה אנחנו תופרים לו את החבילה שלו. אה, הייתי שמחה לענות, אבל זו שאלה מאוד, שאלה תכנונית. כלומר, אני מבין שזו שאלה תכנונית, אבל באופן כללי ולא פרטני, ברגע שלא מוכרים דירה יחידה, עוזבים למקום אחר וקונים שם לפני שמוכרים, אז, או אפילו לפני שהם מוכרים, בעצם ברגע שאתה מנתק תושבות, אתה מאבד את הפטור. אה, יש פה תהליך. אתה תיארת תהליך שקודם כל אני מנתק את תושבות המס שלי, אוקיי? בהנחה וכל הדיווחים נכונים והדיווח על הניתוק נכון, ובאמת הכל בוצע by the book מה שנקרא, אוקיי? הכל compliance. אתה בא ואתה אומר, לפני שאני עזבתי ולפני אני קודם כל קונה דירה במדינת המושב, ואחר כך מוכר את הדירה הישראלית, נכון? זה הסדר שלך? כן, זה המקרה היותר מסובך. זה המקרה המסובך. זה המקרה המסובך, וצריך פה בכלל לבדוק אם ואיך ניתן לעשות משהו. זה מקרים לא פשוטים בכלל, ואין לי פה פתרונות קסם. זה ממש, היה לי כמה תיקים כאלה, זה לא היה פשוט. זה לא אני היה. מבין, נושא של מס השבח לכשעצמו, הוא הוא נאבד, גם אם לא קנית דירה נוספת רק מהיותך מנותק תושבות?
מס שבח אתה משלם על הרווח שיש לך במכירת הדירה. הפטור ממס שבח, אם יש לך דירת מגורים במקום המושב, אתה לא זכאי לו בגלל שניתקת את תושבות המס שלך, אוקיי? אז מכוח ניתוק התושבות ורכישת דירת מגורים בטרם המכירה, כאילו בטרם המכירה, אז אתה כבר לא זכאי לפטור, אתה תצטרך לשלם שבח, אבל במקרה כזה בבקשה ליצור קשר עם המשרד, כי תן לי לבצע את הבדיקות, נגדיר את זה ככה. אני יכולה רגע לשאול משהו על ההטבות שאמרת בהתחלה, כי אמרת הטבות ולא הבנתי את המהות מבחינה מספרית. זה אפשר לשאול או שזה לא בטח, לפי הסדר? כי בוודאי. לא כתבתי בצד. לא, בוודאי. אני לא, אצלי די פשוט, כי דירה היחידה שגרתי בה עכשיו מושכרת, אגב לא עוברת את הפטור, אז זה בסדר מבחינה הזאת. אני רוצה למכור, בזמן הזה יש בעיה עם האישור של הריסה ובנייה בתמ"א, אבל נניח שכבר סוף סוף מקבלים את האישור הזה. אני לא רואה את עצמי, אני לא אבל 183 ימים או 180 בישראל, אז מה ההבדל אם אני נחשבת תושבת חוץ, למרות שאני לא מנותקת עדיין, מבחינת פטור על, מה זה היה שם? פטור לתושבת ישראל או לעומת זאת תושבת חוץ, אני לא מדברת על שבח, שבח הבנתי, לפני זה, זה מה שהיה? אנחנו דיברנו, רגע, בואי נדבר על המקרה הפרטני שלך. את אומרת שיש לך דירת מגורים, את לא ניתקת תושבות? לא, עדיין לא, כי אני ביעד החדש, רק זמן קצר יחסית. אוקיי. אני אעשה את זה השנה אולי, צריכה עוד להתייעץ כל מיני דברים. צריכה לדבר איתי. תפני אליי, ננסה לעזור טוב. לך. מרינה, אני חושבת שהשאלות הן מאוד אישיות קצת פניות אישיות, כן, אני ומורכבות. גם... ומורכבות, יש פה כן. שאלה אחת שאני חושבת שהיא כן דווקא טובה. אוקיי. מה המקום של רואה חשבון בתהליך כזה, או יועץ מס? זאת אומרת, אנחנו כן יודעים, וכבר דיברנו כמה פעמים, שאתם צריכים מישהו בצד האמריקאי, קנדי, איזה צד שאתם נמצאים בו בישראל. ואת ציינת שאת באמת עובדת עם עורכי דין של עסקאות נדל"ן שהם לא בקיאים בסוגיות המיסוי הבינלאומי. השאלה היא מה באמת, אני סוג של לדעת התשובה, הייתי רוצה לשמוע ממך, שאת רואה חשבון שהוא מומחה למיסוי בינלאומי, למשל, איפה האינטראקציה, או שאת מכסה את שניהם, איך זה הולך? אוקיי, אז נעשה גם סדר, גם אני אציג את סדר העבודה וגם נעשה סדר. קודם כל, עורכי דין מעולה. שאני עובדת איתם לנדל"ן יודעים לעבוד בעסקאות עם תושבי חוץ, בגלל זה הם מפנים אליי. אלה שעושים את העסקה ואין להם את המיומנות בעבודה עם תושבי חוץ, שם נתקלים כל הזמן בקשיים, ואז או שהם מסתדרים אבל אחרי הרבה מאוד זמן, ולפעמים זה פוגע בעסקה, או שזה ארוך מדי, או שהם מצליחים בסוף, כל אחד והמיומנויות שלו, אבל הסדר הנכון, אם רוצים לעשות את הדברים בצורה נכונה, אז כאשר רוצים למכור או לקנות נכס במעמד תושב חוץ, צריך מבחינת ישראל, אפשר לפנות אליי, אני מכסה גם את החלק הישראלי וגם את החלק הבינלאומי, לא את החלק המקומי, אוקיי? זאת אומרת במדינת התושבות. החלק של מדינת התושבות הוא החוליה האחרונה בשרשרת והקטנה ביותר בשרשרת. זאת אומרת, הפנייה לרואה חשבון במדינת התושבות היא צריכה להיות פנייה ממוקדת בשאלה שנוגעת ספציפית לנכס הנמכר, לאחר בדיקת ההסכם, האמנה בין ישראל לבין המדינה שבה נמצא היחיד, ואז אנחנו פונים בשאלה, בודקים את המס שיחול שם מול המס שחל כאן, ומבינים את הסטטוס של היחיד, איך ניתן לבצע אופטימיזציה גם מישראל, גם במדינת התושבות. המקרה האחרון שהיה לי בתחום הזה, זה מכירה של בחורה שמכרה בניין בתל אביב, שקיבלה בירושה. תארו לכם מה השבח שם, שבח עצום. סיימנו את כל העסקה מול רשות המיסים, באמת עשינו פה גם אפילו חוות דעת לעניין מע"מ מרוב שהעסקה הייתה מורכבת. אחרי שסיימנו את העסקה מול רשות המיסים, וכמובן ביצענו גם אישור קו מול מס הכנסה, גם שם זה לא היה מאושר, ביצענו את העסקה מול מיסוי מקרקעין, ואז עשינו את כל האופטימיזציות האפשריות, סיימנו עם ישראל. הגענו לארצות הברית. ארצות הברית מדברת איתי רואת החשבון, אומרת לי, אני צריכה לקחת מס על כל השבח.
אמרתי, רגע, אבל למה לקחת מס על כל השבח? זו דירת ירושה, את לוקחת לי את השבח משנת 1983, מאז שהמוריש קנה את הבניין. מחירי הנדל"ן משנת 1983 לשנת 2016, שבה הלקוחה שלי עזבה לארצות הברית, זה כאילו, זה תקופת זמן עצומה. זאת אומרת, בחלוקה הלינארית מ-1983 עד לשנת המחירה, תקופה שבה החזיקה הלקוחה את המקרקעין שהייתה תושבת ישראל, היא תקופה יחסית קצרה מבחינת מס השבח. זאת אומרת, היינו צריכים לקחת את כל השבח ולבצע לו חלוקה לינארית. מה כן ייכנס לתוך הדין האמריקאי ומה לא ייכנס כי זה שייך לישראל ומסתיים בישראל, ואחר כך הצלחנו איכשהו עם עוד מומחה אמריקאי להסכים שהמס בארצות הברית יהיה בדיוק המס ששולם בישראל והיא לא הוסיפה שקל. אז צריך לתכנן את זה. זאת אומרת, כל מדינה, וגם רואי חשבון, אגב, אני עובדת עם לא מעט רואי חשבון קנדים, ואני שמחה לכמה שיותר רואי חשבון קנדים ויועצי מס קנדים, וכמה שיותר דעות יותר טוב, יותר מעשיר אותי, ואני נתקלת במספר גישות. אני נתקלת בגישה מאוד אטומה, ואני נתקלת בגישת אמצע, ואני נתקלת בגישה ישראלית, אני קוראת לה, שבאה ואומרת כל מה שקרה עד פה ומפה, והיא מיוחדת והיא מבינה את הניואנסים של איך לבצע אופטימיזציה ומה כן ומה לא. אז קיימת חשיבות גם לא רק לקחת איש מקצוע מהצד הישראלי ששם הליבה והעיקר, אלא גם בצד הקנדי לקחת איש מקצוע עם גישה מובנית ונכונה, ולהפנות שאלות מקצועיות ומדויקות, ולא שאלות שאתם כלקוח מפנה, אלא שאלות שאיש מקצוע מפנה. זה קריטי, זה משמעותי. יש לי שאלה אם אפשר. כן. נראה לי שאלתי אותה, זו שאלה יותר כללית כמובן, כדי להבין, נניח יש לי דירת מגורים בישראל, יש לי חברה בישראל, חברה שעושה משהו, יש לה פעילות עסקית. אני בא ואני מעביר את הדירה לחברה, לפני שאני עוזב את הארץ. יש לה חברה ישות משפטית הקיימת בישראל. אני מנסה להבין לא ברמת מקרה פרטני, אלא ברמת איזשהו כללי אצבע. האם יש פה איזושהי אפשרות לאופטימיזציה ברמת המיסוי אם אני מוכר את הדירה דרך החברה, או ממשיך להשכיר אותה דרך החברה? לא כדאי לך. לא כדאי לי. שיעורי מס של חברה, המצרפיים זה שיעור מס החברות, פלוס הדיבידנד, אתה ב-46% מהשקל הראשון, למה לך? כן, לא כדאי. תודה רבה. בבקשה. אם אתה במקרה בקנדה, אני חושבת שזה שונה בקנדה, אני לא רוצה לפתוח פה תיבות, אבל עופר, אם הוא נמצא פה, אבל בכל מקרה, אולי אתה לא בקנדה, אז זה לא משנה. אבל תודה, עמית. אם למישהו יש עוד שאלות, ככה שאלה אחרונה לפני שאנחנו מסיימים, אתם מוזמנים. רק שוב להזכיר, ההקלטה תשלח לכם באימייל, ועם כל הפרטים של ימין, גם שמנו את זה פה בצ'אט והיה על המסך. ותודה שאתם פה חלק מהקהילה ולומדים. ועוד משהו קטן זה שהרבה פעמים מה שאנחנו עושים זה שאנחנו מצוותים בעצם אנשי מקצוע ישראלים במדינות שנמצאים, קנדה, ארצות הברית ועוד מקומות, עושים את השילוב הזה של רואה חשבון שבקיא בחוקים המקומיים עם נותני שירות כמו ימית, ואז בעצם הם יכולים לדבר ביניהם ולייצג אתכם בצורה הכי טובה. וגם את זה אפשר למצוא באתר. זהו. אז תודה גם לכל מי שהצטרף ביום ראשון פה בסופש, ואם עוד אין שאלות, אז נתראה בוובינרים הבאים. תודה רבה מרינה. תודה רבה לכולם בשמחה. ששמעתם ובאתם. תודה אפשר רבה. שאלה אחת קצרה? כן. במקרה ודירה ניתנת כמתנה לבן משפחה, דירה של תושב חוץ, שניתנת במתנה גם למשפחה, גם כן כתושב חוץ. מה קורה במקרה הזה, מבחינת מיסוי? יש מס שבח, תלוי מה הקרבה, מס רכישה יחול וגם מס שבח, אבל דברי איתי בפרטי, זה שאלות שהן אישיות. בסדר, אוקיי, אני אעשה את זה, תודה רבה.
בבקשה. תודה רבה לכולם. אוקיי, תודה רבה תודה. מרינה, תודה כמו לכולם. תמיד, להתראות. בכיף. ביי ביי. ביי ביי, תודה, תודה. תודה רבה, כל ביי, טוב. תודה, ביי ביי.